טוב חברים, בואו נתקנים. בואו נתקנים קצת לטפל כזה. אבל בבקשה לקבוע חכם. בואו נתקנים קצת. יודע, תראו אני קצת. טוב, אני חייב קדימה חוזרת לכם. טוב, אני רציתי לחלב במכנית כזה, פשוט כאן. ואת החולצה הזאת. בואו נראה איך זה עליי. נפלה אליו בגובוק. 8 מתוך 10. כאילו למה? או, לא מילה. נצייני מה. נצייני. לקשתי שזה מול. לא מילה. 2 סמון ביום ראשון זה חבר שלי בערב אנחנו מצטלם לכם כל השירה מישהו תלת אני שמה קצת אור ביאלקס, סתם לא יודעת איך קוראים לזה, אבל אני שמה קרים לשיער. anyway, ראיתי מישהו שאומר יפנית, תום סעור, תום ברבטילה, קרקטילה, סעון. ככה אומרים, לא טום טום, לא אומרים טום סעון, לא אומרים טום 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 סעון, טום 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 סעון. טוב, כדאי לי, אני אשתפר ואחזור הולכים. אני רק אומר לכם סלמה, זה לא קשור. Maybe I could take a minute to go to the squishy taco.